החוג לתרבות הלדינו, קריית אונו גני תקווה, הקדיש את הערב השנתי שלו למדינת פורטוגל. החוג לתרבות הלדינו שלנו בקריית אונו וגני תקווה עורך מדי כמה חודשים ערבים במרכז הבמה בגני תקווה, שמטרתם להאיר את היהדות שהייתה וגורשה בחצי האי האיברי מספרד ופורטוגל. אני נולדתי לאבא יווני, ובבית שמעתי מוזיקה ותרבות הלדינו הייתה בשולחננו, ולשמחתי ההורים דיברו איתנו, אבל במהלך השנים קצת שכחתי, והנה לפני 10 שנים הייתה לי הזדמנות נהדרת להצטרף לחוג הנפלא הזה שברשותה של רבקה שטרנפלד ושרה, שמקימים חוג נפלא. אנחנו פעילים, אנחנו מדברים את השפה, אנחנו מספרות בדיחות בלדינו, אנחנו צוחקות בלדינו, והלדינו זורמת לנו בנשמה. את הערב קיבל בנוכחותו מר פרננדו דה סילבה, נספח התרבות של שגרירות פורטוגל בישראל. על הבמה נוגנו ואושרו שירי לדינו ופאדו, מוזיקת הבלוס הפורטוגזית המזוהה בעיקר עם נשים מבצעות. פורטוגל הייתה תמיד זיכרון כואב ומרגש כאחד ליהדות ספרד. ב-1492 הוצא צו גירוש לכל יהודי ספרד הנוצרית על ידי המלכים הקתולים. חלק נכבד מהיהודים הגרו לפורטוגל וסבלו גם שם מרדיפות. ב-1496 המלך מנואל ניסה לאיזבל, ביתם של מלכי ספרד, שכפתה עליו את גירוש יהודי פורטוגל. המלך הרמומי שרצה את היהודים הוציא צו גירוש ליהודי המדינה, אך לאחר מספר חודשים החליט המלך להחליף את הגירוש בתפילה כפויה לנצרות. במהלך חודש אפריל של אותה שנה הובאו היהודים למרכזי הערים בתואנה כי ספינות מחכות להם בנמלים על מנת להוציא אותם מן הארץ. אך שם בכיכרות הערים התבררו ממדי ההונאה. בכיכרות ציפו להם קוני דת נוצריים שכפו עליהם הטבלה לנצרות. ההטבלה הכפויה לופתה במחזות קשים וקוראי לב, וכך, מבחינה חוקית, לא נותרו יהודים בפורטוגל, אלא רק אלו שחיו כאנוסים וקיימו את מצוות היהדות בסתר. שנים אחר כך, בתהליך איתי, הגרו חלק מהנוצרים האנוסים להולנד והקימו שם קהילה יהודית פורטוגזית, בין יוצאיה הפילוסוף הנודע ברוך ספינוזה.